היום תשעה באב, ומי שמגיע לחזק הם שוב נציגי המתנחלים, ובראשם יושב ראש מועצת ישע. המצוקות לא עוצרות בקו הירוק. המחיר של המטרנה הוא אותו מחיר בבית אל וברמת אביב, והמחיר של הטיטולים אותו מחיר. כל האגדות האלה שאותי מוציאות מדעתי על השמנת שכביכול המתנחלים טובלים. דני דיין ישב במעל הסטודנטים שעה ארוכה, בודק את השטח, גם הוא מנסה ללכת בין הטיפות. מצד אחד תומך במאבק, מצד שני דואג לא להזדהות עם נציגי שמאל ועם מסרים של הפלת ממשלה. ההגעה שלכם לפה היום מחזקת את האמירה שזה לא מאבק של אוכלי סושי או הזויים או שמאלנים או ימניים. כן, אבל מותר לאכול סושי. כן, אני אוכל קובה, אבל בסדר. עוד יום של התכנסות, יום רגוע יותר כמובן בגלל תשעה באב. המבקר שמושך היום את תשומת הלב הוא יושב ראש מועצת ישע, דני דיין, וגם הוא מתייצב להודיע, המאבק הזה הוא של כולנו, בסדרות רוטשילד, נמצא כתבנו אורן אהרוני, שלום לך. ערב טוב אורן. אתה יודע, חלק מהביקורת על הממשלה היא כמו הכספים, כמות הכספים האדירה שמוזרמת להתנחלויות, כספים שבאים על חשבון מעמד הביניים, איך הוא מתקבל שם? תראה, קודם כל נאמר שזה כבר ביקור שני שלהם. בעבר הגיע לכאן לפני כשבוע מנכ״ל מועצת ישע, היום דני דיין יושב ראש מועצת ישע. הוא מגיע לאזור השקט יותר של המעל, יותר נכון איפה שהסטודנטים יושבים. והמסר הוא כמו שבוע שעבר, הוא אותו מסר. אנחנו איתכם במאבק, אנחנו גם כן מלינים על יוקר המחיה, גם לנו יקר לחיות פה, גם לנו יש מצוקות דיור, ואנחנו איתכם. הסיפור פה, הניסיון פה שלהם, צריך להבין, הם מנסים ללכת בין הטיפות. מצד אחד לבוא ולומר אנחנו איתכם והמאבק הזה הוא גם שלנו כאן יוקר המחיה, מצד שני הם מנסים להיזהר מאוד באמת לא להתחבר עם פעילי שמאל שנמצאים כאן, וגם כן מהחשש ממסרים כמו הפלת ממשלה, ולכן הם מנסים ככה לבדוק את השטח, לגשש. הם מתקבלים בסדר גמור, אנחנו לא ראינו פה את הקריאות מיוחדות איתם, אבל הם כן כל הזמן בוחנים את השטח, איך להתחבר למחאה הזאת. מצד אחד יש חלק מהמסרים שמתאימים להם, מצד שני הם רוצים מאוד להיזהר לא להיות בקשר עם כל מיני גורמים שהם חושבים שהם גורמי שמאל כאן, ולכן הם כל הזמן בוחנים את השטח. אני לא רואה מצב שהם מקימים כאן אוהל ויושבים באוהל, אבל הם כן מבקרים כאן מדי פעם. בוא נשמע את דני דיין. פה זה ההייד פארק האולטימטיבי, מדורת השבט האולטימטיבית של החברה הישראלית, ואנחנו חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית, לכן אנחנו לא רק מותר לנו להיות כאן, אנחנו חייבים להיות כאן. אני אוכל קובה, אני עיראקי. אני אגלה לך סוד, אני אוכל סושי. גם קובה. היום התקיימו שני ביקורים די מעניינים במעל ברוטשילד. הבוקר היה זה יושב ראש מועצת ישע, דני דיין. הוא הביע הזדהות עם המוחים. לדבריו הגיע הזמן לשלב ידיים ולמצוא פתרונות כדי שהמחאה לא תהפוך למחאה שתבוזבז. גם היום היה המאהל בסדרות רוטשילד שוקק חיים, לצד המבקרים חיזוק נוסף מהצד הימני של המפה. יושב ראש מועצת ישע דני דיין הגיע לביקור והמשיך להתעקש, כי אף שמועצת ישע כגוף אינה חלק מהמאבק, המאבק הזה הוא גם של אנשי הימין. באתי א' להזדהות עם העובדה שהמאהל הזה, המחאות האלה, העלו על סדר היום הציבורי את המצוקות של עם ישראל. ודבר שני, עכשיו הגיע הזמן שכולנו, הציבור, הממשלה, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, נפשיל שרבולים ונתמקד בפתרונות. מאז החלה מחאת האוהלים לפני למעלה משלושה שבועות, מקפידים ראשיה לציין שוב ושוב כי מדובר במאבק של כולם. היום הייתה להם הזדמנות נוספת להוכיח זאת, כשלמעל להם בסדרות רוטשילד בתל אביב הגיע יושב ראש מועצת ישע, דני דיין. אנחנו כבר שנים אומרים שהגיע הזמן שנעשה איזושהי הפסקה בהתעסקות האובססיבית שלנו, במה אבו מאזן אמר ומה איסמעיל הנייה קשקש, ונתרכז במצוקות של העם היהודי, של הישראלים ולא של הערבים. דיין סייר בסדרה עם יושב ראש התאחדות הסטודנטים איציק שמולי, והביע בפניו את הזדהות הציבור אותו הוא מייצג עם המאבק. אני שמח מאוד, אני אתה לא מתאר לך כמה,
שאני שומע שהניסיונות לשסות ציבור בציבור לא באות מהמעל, הן באות אולי מפוליטיקאים, מתקשורת, אבל לא באים מכאן, זה דבר נפלא בעיניי. פה כולם אוהבים אחד את השני, נותנים להם לאכול, נותנים להם לשתות, אין פה שנאה ואין פה כלום. עצם ההגעה שלך לפה זה דבר שהוא מאוד מבורך ומאוד מעודד אותי. אני חושב שחלק מהעניין הזה זה להבין שזה לא מאבק רק של חלק אחד מהעם ולא מאבק של רק צד אחד במפה הפוליטית. כמו שאמרת, זה מאבק, המאבק של יוקר המחיה נוגע לכולנו. ראש מועצת יש"ע קרא לראשי המחאה לפעול יחד עם הממשלה כדי למצוא פתרונות למשבר, ואפילו הפתיע בוידוי קולינרי. אני אגלה לך סוד, אני אוכל סושי, גם קובר. מחאת האוהלים, כך נדמה, ממשיכה לזכות באהדה ציבורית רחבה, גם אם בינתיים היא עדיין לא מתורגמת להישגים של ממש. פה זה ההייד פארק האולטימטיבי, מדורת השבט האולטימטיבית של החברה הישראלית, ואנחנו חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית, לכן אנחנו לא רק מותר לנו להיות כאן, אנחנו חייבים להיות כאן. המחאה הזאת עשתה דבר נפלא, היא העלתה על סדר היום הציבורי את המצוקות של הציבור הישראלי. אני כבר שנים אומר שהגיע הזמן שנעשה איזשהו פסק זמן בהתעסקות האובססיבית שלנו, מה אבו מאזן אמר ומה ישמעיל הנייה קשקש, ונתרכז במצוקות שלנו, של הציבור הישראלי. את ההישג הזה אף אחד לא יוכל לקחת למחאה. אני באתי, אם כן, להודות על כך, וגם לבקש שתי בקשות. בקשה אחת היא שלא נדרדר חלילה לשיסוי של ציבור מול ציבור. לשמחתי, אני לא רואה פה ברוטשילד ובמעלים אחרים שום תופעה כזאת. אני רואה את זה אצל פוליטיקאים, אצל עיתונאים, אבל לא כאן במעלים. ב', שביחד עכשיו נתגבר על אי האמון שיכול להיות קיים בין המוחים לממשלה ובין הממשלה למוחים, וביחד ימין, שמאל, דתיים, חילונים, מתנחלים ותושבי הקו הירוק, נפשיל שרבולים ונתרכז במציאת פתרונות, פתרונות אמיתיים, כמה שיותר מהירים למצוקות האמיתיות. זה דבר אותנטי, זה ברור, אי אפשר להמציא דבר כזה. זה דבר שמבטא מצוקות אמיתיות, זה דבר שמבטא שכולנו, ימין, שמאל, ליכוד, קדימה, מפלגת העבודה, במשך שנים רבות מדי, לא נתנו מענה הולם למצוקות של החברה הישראלית. התרכזנו רק בנושא אחד והזנחנו את הנושא המרכזי, שזה החיים בארץ הזאת. המחאה הזאת העלתה על סדר היום נושאים שאי אפשר יהיה להוריד אותם ללא טיפול. ואני מקווה, מקווה מאוד שלא כולנו, ציבור וממשלה, לא נלך לכיוון של עימות, לכיוון של לנסות להכפיש אחד את השני, אלא ננצל את שעת החסד הזאת כדי למצוא פתרונות. זה תהליך כזה של מחאה שבמדינות אחרות הוביל למהפכות, וגם במובן השלילי, ופה זה נעשה לדעתי בצורה היפה ביותר, המתאימה ביותר, ודאי מתאימה לתשעה באב, שאנחנו מזדהים עם המחאה. מצד שני, צריך לדעת לשמור על המדינה כמדינה, על הממשלה כממשלה. אני שמח מאוד, אני תלום את עצמך כמה, שאני שומע שהניסיונות לשסות ציבור בציבור לא באות מהמעל, הן באות אולי מפוליטיקאים, מתקשורת, אבל לא באים מכאן, זה דבר נפלא בעיניי. אני חייב להגיד לך קצת שבימים האחרונים זה הולך ונהיה לי יותר ויותר קשה, ודיברת על אמון, אז אמון זה דבר מרכזי. אין אמון בבקשה. וחובת ההוכחה כרגע, אבל היא על שני הצדדים, אבל היא בעיקר על הממשלה. ואנחנו נעשה את הכל כדי שבסוף יהיה פתרונות אמיתיים למצב, יחד עם הממשלה. אני מקווה אבל שנוכל להגיע לזה, כי בינתיים זה קצת קשה. אתה יודע, אנחנו לא מפחדים מדרך ארוכה. אנחנו מודעים שהמצוקות דורשות טיפול מהיר מהיר ומיידי. אבל אתה יודע, אני מבין שאתה מבין שלא כל הבעיות ייפתרו לצערנו ביום אחד. הדבר המרכזי הוא שאי אפשר כבר להתחמק משינוי השיח בחברה הישראלית. ובסופו של דבר, תשמע, אנחנו מדינה דמוקרטית. במדינה שהשיח משתנה, המדיניות תשתנה בהכרח. ועכשיו לתל אביב, לסדרות רוטשילד, את המלך עובר כתבנו, שלום. שלום, אסתי. והמעל מערך היום את ראש מועצת יש"ע, דני דיין.
נכון, ורק לפני כמה ימים אסתי היה כאן מנכ״ל מועצת יש"ע, נפתלי בנט, הוא הביע הזדהות עם המאבק, אבל גם הדגיש באותה נשימה כי ההזדהות הזאת היא בשמו בלבד. אבל הנה הבוקר הזה מגיע לכאן, יושב ראש מועצת יש"ע דני דיין, הוא משוחח עם הסטודנטים במטה המאבק שלהם כאן בסדרה, מביע הזדהות ללא כל הסתייגות במחאה הרחבה, ומצטרף לטענתם של הסטודנטים כי הצוות של ראש הממשלה לפתרון המשבר, צוות רחב מדי. אין ספק שאפשר היה למצוא דרך יותר יעילה ואולי יותר יחצנית. ברור שיהיו שם אנשים דומיננטיים, פרופסור טרכטנברג מצד אחד, דוקטור שטייניץ מצד שני, ככה שלא ספק אפשר לעשות את זה יותר טוב. ואם זאת בסיטואציה שאולי מסמלת במידת מה את המאבק, אז לצידו של דיין מתייצבת נערה עם שיוך אידיאולוגי ברור מאוד דומה לזה שלו, ואומרת לו, דני, אסור לוותר, המחאה הזאת חשובה מדי. אני מבטל, אנחנו באנו גם להיות חלק מהעם ששמענו שאנשים חושבים שזה רק השמאל פה, אני חושבת שזה לא נכון, ושאנשים פה מדברים על... על בעיות שגם אנחנו בעצם, גם אנחנו ממעמד הביניים, גם כמה את? אני בת 15, אני צעירה, אבל אני יודעת שגם ההורים שלי מאוד עובדים קשה, ואנחנו לא גרים בתל אביב, אנחנו גרים ביישוב. התחושה העיקרית באוהלים היום היא תחושת היום שאחרי, אחרי האופוריה הגדולה של סוף השבוע, ואחרי הכרזת ראש הממשלה בדבר הרכב הוועדות שיגבשו פתרון למצוקה החברתית. מצד אחד יש קולות שקוראים שלא לשתף פעולה עם אנשי ועדת רוטשילד, ומצד שני יש גם נכונות בתוך האוהל לנסות ולשלב ידיים. בשורה התחתונה עוד אין אמירה אחידה בנושא. ובמקביל נמשכת כל הזמן הזרימה של האנשים למאהל, אנכים הודיעו היום על שיתוף פעולה, גמלאי צה"ל הקימו אוהל משלהם, וגם יושב ראש מועצת יש"ע דני דיין הגיע היום לרוטשילד לתמוך במאבק. אם נדע לשלב ידיים, אם נתנצח, אם נתחיל בהסתה של ציבור בציבור, במקום למצוא את הפתרונות נחפש איך לעשות איזה רווח פוליטי קטנוני מצד הזה או מצד הזה, אז במקרה הזה שכרנו של כולנו יוצא בהפסדנו, והמחאה הזאת תהיה בכייה לדורות.